היום ימלאו 30 שנה לפטירתו של הרב צבי יהודה קוק. תלמידיו מרגישים שדווקא כיום כתבה ומשנתו הרוחנית רלוונטיים יותר מתמיד. הרב צבי יהודה, אפשר לראות איך האדם לקח את משנת אביו הרב קוק והפך אותה לתנועה ציבורית. אני לא חושב שיש עוד רב שיצר כזו השפעה ציבורית בעם ישראל כמו הרב צבי יהודה. השילוב הזה שבין תורה, עם וארץ כדבר שלם אחד, זה היה הרב צבי יהודה. וזה החינוך הזה, הטוטלי הזה, אבל המאוד עמוק והמאוד גבוה והמאוד אנושי והמאוד לאומי, את זה הוא לימד אותנו. אנשי רוח מטבעם, הם לא תמיד משאירים חותם ישיר. הם נותנים כיוון חשיבה, והכיוון הזה הולך ומתגלגל. המבחן הוא 100 שנים לאחר מכן, 200 שנים לאחר מכן, האם החברה הנוכחית היא מיישרת קו עם החזון הגדול שלהם או לא. ובמקרה הזה, התשובה היא חד משמעית שזה הצליח. במשך שנים זוהתה משנת הרב קוק בעיקר עם מפעל ההתיישבות הדתי-לאומי. עכשיו תלמידיו בוחרים להראות צדדים נוספים בדמותו. הרב חגי לונדין ערך פרויקט ייחודי בו הוא מאגד לראשונה את פירושי הרב קוק לחמשת חומשי תורה. הציבור הכללי מכיר את הרב קוק, לא מספיק. הציבור התורני לא מספיק מכיר את הרב קוק גם כן. והחובה והזכות מוטלת גם על הציבור הזה וגם על הציבור הזה להיות משותפים, כמו שהרב קוק ראה אותם, בלימוד שלם ובראייה של הדרך הזאת בשלמותה. למה? אפילו זה הדרך כללי. כלומר, משה רבנו טוען שה... הדרגה שלו יותר גבוהה משיכולה להתבטא. ליכולת הביטוי, למעבר לביטוי. אולי זה קצת דומה לרב קוק. ברוב הגודל היה לו קשה לבטא את הדברים. כל מי שנוגע בכתבי הרב קוק הוא מרגיש יראת חרדת קודש. אבל הרב קוק לא טוען בסיבה פשוטה. השפה שלו מאוד מאוד קשה. הוא כתב בסגנון שלפני 100 שנה, רעיונות מאוד מופשטים. אדם ממוצע קורא את הכתבים וזה נראה לו כספר חתום. וכאן באמת יש מקום למפעלים כמו הספר הזה ומפעלים אחרים של שיעורים, בתי מדרש, ויש ברוך השם הרבה כאלה שלוקחים את הרעיונות שלו ומתרגמים אותם לשפה ישראלית עכשווית. אנחנו שמחים שיש כאלה שעשו את המלאכה שהרב קוק אולי עשה אותה בראשו, אבל הם עשו אותה והביאו אותה לציבור הרחב. מעתה כל אחד יכול לראות את הדברים הכתובים כדבר שלם אחד. יש פה משנה רוחנית עמוקה, מאוד רוחנית, ויחד עם זה לא מיסטית. משהו יציב, מוצק, שלדעתי חורז את כל הקומות של האישיות ובונה משהו מאוד מאוד מחובר לכל העולמות.